ברשות כל הקהל הקדוש, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ישועה והצלחה, ברכה ושמחה, סייעתא דשמיא גדולה, כל אחד בכל אשר יפנה ישכיל ויצליח. בעל הבית היקר, אהוב לנו כבן, רבי בנימין עמר הצדיק, הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבו לטובה, ימלא ויתעלה, הוא ואשתו הצדקת, הילדים הצדיקים, הבית זה ויושבהו, תחול ברכת אליהו, אור גדול, שמחה, ברכה, ישועה וכל הטוב בעזרת השם. אמן. רבי מרדכי הצדיק, אהוב עלינו אהבה מרובה, הקדוש ברוך הוא ייתן לו בעזרת השם שמחה, נחת, הצלחה, ברכה, ישועה, סייעתא דשמיא וכל הטוב בעזרת השם. חתן וכלה הצדיקים, בנימין הצדיק ואסתר הצדיקה, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישפיע עליכם שפע גדול, יהיה לכם בורא עולם בקניין, השלם זה הבניין, שיהיה בניין הדעת. אתם מדברים עברית? כן, זה. ברוך השם, טוב, יהיה במזל טוב, מזל טוב, מזל טוב ושמחה, הצלחה וכל הטוב, הקדוש ברוך הוא ישפיע כל הטוב, ישפיע כל הטוב בעזרת השם. אמן. ברכה והצלחה, ברכה והצלחה. אולי נדבר קצת בעניינים של פרשת השבוע. פרשת השבוע בחוץ לארץ זה פרשה, בארץ ישראל זה פרשה אחרת, אבל נסתכל על פרשת פנחס. התורה הקדושה אומרת לנו, מתי שהתורה מונה את כל מה שקרה וסופרת מה שקרה לדתן ואבירם, שדתן ואבירם הלכו אחרי קורח ועדתו, והאדמה פתחה את פיה והם נבלעו בפנים, אפילו שדתן ואבירם היו משבט ראובן, האדמה פצתה את פיה ובלעה את שתיהם. התורה הקדושה אומרת, ובני קורח לא מתו. בפרשת פנחס התורה מספרת ואומרת לנו שבני קורח, שמסופר בפרשות הקודמות, בני קורח לא מתו, הם לא מתו. צריך להקשות קושייה. עכשיו אנחנו פה בפרשת פנחס, התורה פה מדברת על פרשת פנחס, פנחס זה משהו אחר ופרשת קורח זה משהו אחר, אז למה התורה פה עומדת ומשווה ואומרת ובני קורח לא מתו? מה זה קשור בני קורח פה לפרשת פנחס, שהתורה מספרת שבני קורח לא מתו? היה צריך לספר לנו את זה בפרשת קורח. מדוע פה באמצע פרשת פנחס התורה מספרת ואומרת בני קורח לא מתו? אז אולי אפשר לבאר ולומר יסוד גדול. פרשת פנחס באה לסמן לנו את הגאולה. מי זה פנחס? פנחס הוא אליהו. אליהו הנביא, השורש שלו זה מפנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. וכתוב, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בוא יום הגדול והנורא, וישיב לבבות על בנים ולבבות על אבותם. מה התורה הקדושה אומרת פה? לפני שהמשיח יבוא, מי יבוא לבשר לנו על הגאולה? אליהו הנביא. אליהו הנביא יבוא לבשר על הגאולה. ופרשת פנחס תמיד יוצאת בתחילת שלושת השבועות. מה זה שלושת השבועות? שלושת השבועות זה התחלה של בין המצרים. מה זה מצרים? על בין המצרים, על זה שהתורה הקדושה אומרת לנו, כל רודפיה ישיגוה בין המצרים. הזמן הזה, כל מי שרודף את עם ישראל, חס ושלום, משיג את עם ישראל בין המצרים. זה הזמן הקשה של עם ישראל. ובתוך הזמן הקשה של עם ישראל, פרשת פנחס תמיד היא יוצאת בתחילת שלושת השבועות. אז בתחילת שלושת השבועות, שזה פרשת פנחס, התורה מספרת לנו ובני קורח לא מתו. מה העניין ובני קורח לא מתו? מה החידוש שהתורה באה לחדש לנו שבני קורח לא מתו? בבנימין תתרגם צדיק. Alors le Rav, il revient sur la paracha de la semaine. Il a commencé tout d'abord par bénir toute l'assemblée et bénir le Khatan et la Kala, et par la suite il est revenu sur la paracha. La paracha de la semaine, cette semaine, n'est pas la même paracha qu'on lit en France et la paracha qu'on lit en Israël. Il a dit qu'il souhaitait parler sur Pinchas. Il dit que dans la paracha de Pinchas, il est écrit, on revient sur la querelle qu'il y avait entre Korach et Moshe Rabbeinu, et il est écrit Uvnei Korach lo metu, comme quoi les enfants de Korach ne sont pas morts. Il dit comment c'est possible qu'on a eu la paracha de Korach, après on a eu d'autres parachiotes, et après on arrive à la paracha de Pinchas, et c'est à ce moment-là qu'on dit Uvnei Korach lo metu. Il dit comment ça se fait qu'il y a eu cet enchaînement chronologique. Finalement, il y a eu des parachiotes qui se trouvent entre la paracha de Korach et la paracha de Pinchas, et seulement maintenant on dit voilà, les enfants de Korach, eux, ne sont pas morts. Il a souligné que la paracha de Pinchas
il dit c'est quoi Pinchas? C'est Eliyahu Hanavi. Eliyahu Hanavi, Eliyahu le prophète, lui, il fait référence à la Géoula, à la délivrance finale avec le Mashiach. Et donc, le Rav, il dit que là, pendant ces 3 semaines, comme vous le savez, entre le 17 Tammuz et Tisha B'Av, c'est la période de Ben Hametzarim, c'est la période des 3 semaines qui séparent le 17 Tammuz et Tisha B'Av, qui vont jusqu'à la date de la destruction du temple. Et il dit que Pinchas, ça tombe toujours à ce moment-là. Et donc il revient sur cette question, qui pour lui est une question forte. Et c'est pourquoi, au moment de la paracha de Pinchas, on revient sur ce Inyan de Korach, ce sujet de Korach, et on dit où venez Korach, l'Ometu, les enfants de Korach ne sont pas morts. אז אפשר לפרש ולומר יסוד עצום. התורה הקדושה אומרת לנו שקורח ועדתו, כל קורח וכל מי שהיה עם קורח נענשו ומתו, שהאדמה פצתה את פיה וכולם נבלעו בתוך האדמה. מי ניצל מכל הקבוצה של קורח ועדתו? און בן פלט, אותו אדם שהיה יחד עם דתן ואבירם בקורח ועדתו, שאשתו אמרה לו מה אתה עושה? מה יצא לך מזה? אשתו נתנה לו לשתות יין, הוא נרדם, והיא עמדה בדלת ופתחה את השיער שלה, ואז קורח ועדתו לא נכנסו כי לא הייתה בצניעות. הוא ניצל, וניצלו הבנים של קורח. כמה בנים של קורח? 3 בנים של קורח. אליסף, איתמר ועוד 3 בנים של קורח, הם ניצלו. כל המשפחה של קורח, כל הדת של קורח, כולם נבלעו בתוך האדמה. וזה היה דבר קשה ביותר, שמשה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא שימותו מיתה משונה כולם, חוץ מ3 בנים של קורח שהם ניצלו. Donc le Rav, il souligne, il dit qui sont les personnes qui étaient autour, qui faisaient partie donc de cette population qui est autour de Korach et qui ne sont pas décédés. Il y a les 3 enfants de Korach qui ne sont pas décédés, et encore une personne qui était On Ben Pelet, parce que lui il souhaitait aller du côté de Korach, mais sa femme, elle a senti que c'était pas un bon chemin emprunté. Qu'est-ce qu'elle a fait? Elle lui a donné à boire, et du coup il s'est dévêtu, et quand Korach est parti pour le chercher pour qu'il rejoigne son équipe, il était comme il n'était pas de Sanoua, il n'était pas habillé, donc ils sont ressortis, et c'est comme ça qu'elle a sauvé son mari. Et donc du coup le Rav il dit voilà, c'est ces 3 enfants de Korach plus On Ben Pelet qui eux ne sont pas morts parmi l'équipe qui a suivi Korach. ואיך ניצלו הבנים של קורח? מה קרה עם הבנים של קורח שהם ניצלו? איזה נס, מה קרה עם הבנים של קורח? Et pour les enfants de Korach, quel miracle a-t-il eu lieu qui a pu leur permettre d'être sauvés? Qu'est-ce qui s'est passé exactement? התורה מספרת מתי שמשה רבנו ראה את המחלוקת הגדולה של קורח ועדתו. מה עשה משה רבנו? משה רבנו הלך לקורח לבית שלו ואמר אני אלך לדבר איתו שיפסיק את המחלוקת. Qu'est-ce qui s'est passé quand Korach a commencé à se révolter à l'encontre de Moshe Rabbeinu? Moshe Rabbeinu, il a dit quoi? Il a dit je vais partir voir Korach chez lui à la maison, je vais toquer chez lui et je vais aller lui parler pour qu'une fois pour toutes il arrête cette querelle et cette dispute. מתי שמשה בא להיכנס לבית של קורח, הבנים של קורח, 3 בנים שלו עמדו ואמרו אם נעמוד לכבוד משה רבנו אנחנו פוגעים באבא שלנו, ואם לא נעמוד לכבודו אנחנו פוגעים בכבוד התורה. החליטו הבנים של קורח לא לעמוד, אבל איך שמשה עבר על פניהם הם התביישו ועמדו לכבודו. Quand Moshe Rabbeinu donc est parti chez Korach pour s'entretenir avec lui, les enfants de Korach qui étaient à la maison, ces 3 enfants, ils avaient un doute, ils ne savaient pas est-ce qu'ils devaient se lever. S'ils se levaient, alors à ce moment-là ils allaient à l'encontre du Kibboud Amahem, de l'honneur qu'ils devaient faire à leur père, et donc du coup ils faisaient honte à leur père. Et s'ils ne se levaient pas quand Moshe Rabbeinu allait entrer, donc là à ce moment-là ils allaient à l'encontre de l'honneur de la Torah, puisque Moshe Rabbeinu représentait l'honneur de la Torah. Donc ils ont décidé de ne pas vexer leur père. Et quand Moshe est rentré dans la maison et qu'il est passé à côté d'eux, alors à ce moment-là, ils ont eu trop honte par rapport au Kavod HaTorah, par rapport à Moshe, et ils se sont levés. ולמחרת שהאדמה נפתחה וכולם נבלעו בפנים, אומרת התורה הקדושה שבני קורח ערערו בתשובה, ועשו תשובה וערערו בתשובה בצורה חזקה ביותר. Et le lendemain, quand les enfants de Korach, ils se sont rendus compte que la terre s'était ouverte et qu'elle avait emporté tout le monde, et ils se sont réveillés,
en repensant à ce qui s'était passé, ils ont fait tchouva et se sont repentis sur l'acte qu'ils avaient fait quand Moshe Rabbeinu était rentré chez eux. ומתי שהם ערערו בתשובה, אומרת הגמרא, שנעשה להם אי בתוך גיהנום. האדמה נפתחה, כולם נבערו בתוך האדמה, וכולם נכנסו לגיהנום, והבנים של קורח נבנה להם אי בתוך גיהנום, שרק הבנים של קורח היו באי הזה. Et du coup, quand la terre s'est ouverte et qu'elle a emporté tout le peuple qui était autour de Korach, il y a comme une île qui s'est faite au milieu de ces Gainam qui a aspiré Korach et tout ce qui était derrière lui, et elle a sauvé, en réalité elle s'est surélevée pour sauver les 3 enfants de Korach qui eux étaient à la rencontre de leur père. ורבותינו הקדושים אומרים שהבנים של קורח עשו תשובה מושלמת, תשובה חזקה ביותר. Et du coup, il dit que la Torah dit que les enfants de Korach, ils se sont complètement repentis, ils ont fait une tchouva qui était complètement exceptionnelle, complètement pleine. ועל זה רבותינו הקדושים אומרים שדוד המלך שכתב את התהילים, מי עזר לו לכתוב את התהילים ומאיפה דוד אסף את כל התהילים, אומרים רבותינו הקדושים, 10 צדיקים היו שותפים עם דוד המלך בתהילים, אדם הראשון, אברהם אבינו, משה רבנו, וגם 3 בנים של קורח, וה3 בנים של קורח כתבו 11 מזמורים בתהילים, מה שאנחנו אומרים בערב יום בראש השנה, בתקיעות שופר, למנצח לבני קורח מזמור, למנצח על השושנים, 11 מזמורי תהילים מהתהילים של דוד המלך, זה מזמורים ש3 בנים של קורח כתבו. Et le Rav dit que quand David Amelech il a écrit les Teilim, il y a 10 tzadikim qui l'ont aidé à écrire les Teilim, et parmi eux, il a dit que parmi ces 10, il y avait les 3 enfants de Korach qui eux ont aidé à écrire 11 מזמורים de Teilim, 11 psaumes qui se trouvent dans les Teilim. בתהילים רבי בנימין יש 150 פרקים של תהילים, ומתוך זה 11 פרקים הבנים של קורח כתבו. Le Rav a souligné qu'il y a 150 psaumes de Teilim dans le Teilim et qu'il y en a 11 qui ont été écrits par les 3 enfants de Korach. ועל זה חולקים המפרשים ואומרים מתי הם כתבו את המזמור, את ה-11 מזמורים, האם מתי שעוד היו בתוך גיהנום, בתוך האי, או אחרי שיצאו? Alors du coup le Rav il pose une question, se pose la question de savoir est-ce que les 11 Teilim ils ont été écrits quand ils se sont retrouvés sur cette sorte d'île qui les a sauvés au moment où la terre s'est ouverte et qu'elle a aspiré le reste de tout le peuple qui était derrière Korach, ou bien non, c'est après cet épisode qu'ils ont écrit les 11 Teilim. ועל פי זה הקושיה הידועה שכתבה בספרים הקדושים, אדם שהחטיא את הרבים, אדם שדיבר לשון הרע, אדם שעשה דברים לא טובים והוא עושה תשובה, אז הוא ייכנס לגן עדן, וכל האנשים שהוא קלקל אותם, דיבר איתם לשון הרע, החטיא אותם, הם יהיו בגיהנום. איך זה מסתדר? Du coup il a dit qu'il y a une question qui se pose, une personne qui a fait fauter d'autres personnes et que cette personne par la suite elle a fait tchouva. Comment c'est possible? Si par exemple elle a emporté par son entrain, elle a emporté d'autres personnes pour qu'elles fassent des avérotes, pour qu'elles enfreignent la loi, et derrière lui il a fait tchouva, il est revenu vers Akadosh Baruch Hu, et que du coup cette personne va se retrouver à la fin au Gan Eden. Il dit comment c'est possible que cette personne qui a finalement entraîné les gens à fauter, elle se retrouve sauvée, et que les autres qui ont fauté par sa cause, parce qu'il les a entraînés, ils se retrouvent eux au Gan Eden. וזה דבר מפחיד, כי אדם שמדבר לשון הרע, או אדם שעושה עבירות ומחטיא את הרבים, ועל זה התורה הקדושה אומרת, כל המחטיא את הרבים הם מספקים בידו לעשות תשובה. למה? כי אין מציאות כזאת. אתה אמרת רע, אנשים ממשיכים את הרע שאמרת, ואתה תחזור לגן עדן, תחזור בתשובה, אתה החטאת את כולם, אז איך אתה יכול לעשות תשובה? לכן אדם שהחטיא את הרבים, אין מספקים בידו לעשות תשובה. Il a dit c'est quelque chose qui fait vraiment peur. Par exemple, quelqu'un qui dit du lachon hara, quelqu'un qui médit, quelqu'un qui dit du mal, et du coup après ça se propage et ce mal il est emmené de personne en personne. Il dit c'est pour ça qu'il est écrit une personne qui a fait fauter le public, ça veut dire il a fait fauter d'autres personnes. Alors à ce moment-là, cette personne on lui donne pas la possibilité dans sa main de faire la tchouva. ולכן אדם צריך לדעת, כל מה שהוא מדבר זה חוסם אותו אחר כך שהוא בצרות ובעיות, חוסם אותו בתשובה, כי הוא עשה לו טוב, נחסם לו הדרך לתשובה.
Il dit c'est pour ça qu'une personne doit savoir qu'à chaque fois qu'elle médit, à chaque fois qu'elle parle mal, cette personne, quand elle voudra faire tchouva, elle s'est bloquée, elle s'est fait un barrage. Elle n'aura pas la possibilité de faire tchouva parce qu'elle a fait fauter le public. ועל זה אומר רבי יואל מסטמר יסוד עצום. רבי יואל מסטמר אומר, הזוהר הקדוש אומר, רבי שמעון בר יוחאי אומר, שמי שמדבר לשון הרע לא מסיים לו לעשות תשובה, והתשובה שלו קשה. אז אומר רבי יואל מסטמר, אז מי שבכל אופן דיבר לשון הרע, איך הקדוש ברוך הוא יסלח לו? הרי לשון הרע שהוא דיבר הלך ל10,000 אנשים, איך הוא ילך להחזיר בתשובה 10,000 אנשים ולקחת את הלשון הרע שהוא דיבר? Et du coup, Rabbi Yoel Misatmer il pose une question, il dit comment c'est possible, une personne qui a dit du Lachon Hara, ce Lachon Hara il s'est propagé de personne en personne, comment c'est possible qu'une personne qui a dit du Lachon Hara et qui est une dizaine de milliers de personnes qui après aient entendu son Lachon Hara, comment cette personne elle va pouvoir faire tchouva? Comment est-ce possible que cette personne elle fasse tchouva? וכמו שסיפרנו פעם את הסיפור עם החפץ חיים, שהיה איזה אדם שהיה מדבר על החפץ חיים הרבה לשון הרע, ויום אחד הוא בא לחפץ חיים לבקש ממנו סליחה. החפץ חיים אמר לו, אני אסלח לך בתנאי אחד, שתיקח עט ודף ותכתוב כל מה שדיברת על היראה. אותו אדם לקח עט ודף וכתב את כל הלשון הרע שהוא דיבר על החפץ חיים. החפץ חיים לקח את המחברת וקרא אותה לחתיכות קטנות, ואחרי שקרא אותה זרק את זה מהחלון ברוח. הרוח לקחה את כל הפירורים שהוא חתך. אמר לו החפץ חיים, עכשיו שאתה רוצה שאני אסלח לך, לך תאסוף את כל הפירורים שחתכתי. אותו אדם אמר, הרוח לקחה את הכל, איך אני אאסוף את זה? אמר לו החפץ חיים, איך אני אאסוף את כל הלשון הרע שדיברת עליי? Il a dit, par rapport à ça, il y a une histoire du Chafetz Chaim. Le Chafetz Chaim, une fois, il y avait une personne qui disait beaucoup de Lachon Hara sur le Chafetz Chaim. Et ce Lachon Hara, il s'est diffusé à travers le monde. C'est-à-dire que cette personne, du matin au soir, rien qu'elle disait du Lachon Hara sur le Chafetz Chaim, elle ne s'arrêtait pas. Il n'y avait pas de pause à son Lachon Hara. Et un jour, cette personne, elle voulait faire tchouva. Alors elle est partie voir le Chafetz Chaim. Elle lui a dit, voilà, j'aimerais bien une fois pour toutes faire tes tchouva. Et je ne sais pas comment faire parce que j'ai tellement dit de Lachon Hara sur toi que je ne sais pas comment me repentir par rapport à ce que j'ai fait. Alors le Chafetz Chaim, il lui a dit, ok, on prend un cahier et écrit tout le Lachon Hara que tu as dit sur moi. La personne elle a pris un cahier, elle commence à écrire tout le Lachon Hara qu'elle avait dit sur le Chafetz Chaim. Le Chafetz Chaim lui a dit donne le cahier, il l'a découpé en 1000 morceaux, le cahier. Le Chafetz Chaim a découpé le cahier en 1000 morceaux. Il ouvre la fenêtre, il y avait un peu de vent et il a fait s'envoler tous les petits morceaux du cahier. Et le Chafetz Chaim il a demandé à cette personne, il lui a dit maintenant si tu veux que je te pardonne, il faut que tu ailles chercher tous les petits morceaux qui viennent de s'envoler en l'air du cahier que je viens de déchirer. Il lui a dit mais c'est impossible, regarde le vent, il a tout emporté. Il lui a dit alors comment tu veux maintenant que je te permette de faire tchouva avec tout le Lachon Hara que tu as dit sur moi jusqu'à maintenant? אז אומר רבי יואל מסטמר, איך הקדוש ברוך הוא יסלח לאדם על התשובה, על הלשון הרע שהוא מדבר. אומר רבי יואל מסטמר, אם האדם עושה תשובה מכל ליבו ושב בתשובה שלמה ומתחרט בלב שלו על כל מה שהוא עשה, מה הקדוש ברוך הוא עושה? הקדוש ברוך הוא מכניס בלב של כל האנשים ששמעו ממנו, ששמעו מאחרים, שכל זה לא נכון, ואז כולם לא מאמינים בזה, או שוכחים מזה, ואז כולם שוכחים או לא מאמינים בזה, אז הקדוש ברוך הוא סולח לו על הלשון הרע שהוא דיבר. Alors il répond, il dit, c'est Rabbi Yoel Misatmer, il répond, il dit comment ça se passe en réalité quand une personne, elle veut faire tchouva sur tout le Lachon Hara qu'elle a pu dire jusqu'à aujourd'hui et elle le pense vraiment, ça veut dire du fond de son cœur, elle a envie de se repentir sur ce qu'elle a dit. Alors Akadosh Baruch Hu, il fait que toutes les personnes qui ont entendu du Lachon Hara sur cette personne, pas sur tout le Lachon Hara qui venait de cette personne et sur les autres personnes, il fait à Kadosh Baruch Hu que dans le cœur des gens qui ont entendu ce Lachon Hara, plus personne n'y croit et donc ce Lachon Hara est complètement annulé. Et c'est comme ça qu'on peut annuler, il dit c'est pour ça qu'on peut faire tchouva sur le Lachon Hara qui a été dit. À Kadosh Baruch Hu, lui automatiquement, il se charge du reste d'effacer le Lachon Hara des cœurs des gens qui l'ont entendu. וכך אצל בני קורח. בני קורח חטאו עם אבא שלהם, אבל מתי שהם עשו תשובה והראו בתשובה, בזמן הזה הם עשו תשובה אמיתית ועמוקה מכל הלב. אז כל הלבבות של עם ישראל ששמעו רע ממנם על משה רבנו, על אהרון, הלב שלהם ירד להם מהרוע שהבנים שלו עשו תשובה.
אז בזה הם ניצלו, ולצאת לגמרי מהעבירה שהם עשו, בזה הם כתבו את ה-11 פרקים בתהילים, וזה לדורי דורות נותן להם זכויות לנקות ולהרים אותם למקום הגבוה ביותר. Alors, du coup, le Rav, il revient sur la question de départ. La question de départ, c'était de savoir comment c'est possible que les enfants de Korach, qui eux étaient des chefs d'équipe dans cette révolution à l'encontre de Moshe Rabbeinu, ils puissent eux-mêmes faire tchouva, alors qu'ils ont amené des gens et qui eux-mêmes sont tombés eux-mêmes dans la Avera d'aller à l'encontre de Moshe Rabbeinu. Il dit, d'après ce qu'on vient de dire, à partir du moment où ces personnes elles-mêmes, elles ont fait tchouva, Akadosh Baruch Hu, automatiquement, il a enlevé dans le cœur des gens qui étaient influencés par la médisance qu'ils avaient fait, il a enlevé dans le cœur tout le mal qu'ils avaient et qui pensaient à l'encontre de Moshe Rabbeinu. Et il dit, quand ils ont écrit ces Tehillim, à ce moment-là, ils ont effacé définitivement tout reste qu'il aurait pu rester dans leur cœur et du Lashon Hara et du mal qu'ils ont pensé et qu'ils ont pu faire à Moshe Rabbeinu. וזה מה שאנחנו פה לומדים בפרשת פנחס בזמן חורבן בית המקדש בשלושת השבועות. רוצים שבית המקדש ייבנה, מה עושים? קודם כל עושים תשובה מהלב, מתחרטים חרטה גדולה, ואחר כך עושים מצווה, החרטה מוחקת את כל הרע מסביב, והמצווה מרימה אותנו מהבור שנפלנו בו. Il dit, et c'est ce qui se passe exactement pendant ces 3 semaines. Il dit dans un premier temps, on est en train d'enlever tout le mal qui se trouve autour de nous, et après on va faire des mitzvot, et c'est ces mitzvot qui vont nous permettre de vraiment remonter à la surface du puits dans lequel on a pu tomber. בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו ישועה גדולה. אליהו הנביא ישפיע אור גדול, יבשר לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות. ובעזרת השם ייתן לחתן ולכלה שמחה, מזל, ברכה, ישועה והצלחה, ויהיה כל הטוב, רבי בנימין הצדיק, רבי מרדכי, קודש קודשים, כל הקהל הקדוש, ישועה ושמחה, מזל וברכה וכל הטוב, בשורות טובות.